חברים, בסרטון הזה אני הולך להראות לכם איך להפוך אתכם לגיבורים בסרטון שלכם. ה-AI יגיע לרמה מאוד גבוהה של ייצור תמונות, של ייצור סרטונים, ואני רוצה להראות לכם איך כל אחד מכם יכול להשתמש ביכולות האלה ולהוציא סרטונים לפי הדמיון שיש לו, לפי החלום שהוא חלם בלילה, לפי הרעיון השיווקי שיש לכם לעסק שלכם, ולקחת את הדמות שלכם או של כל מי שתבחרו ולהפוך אותה לסרטון בקלות באמצעות ג'מיני. הכלי שאני מראה לכם כרגע הוא דורש סאבסקריפשן של ג'מיני, לדעתי אפשר גם לנסות אותו בגרסה החינמית, אני לא מבטיח לגבי התוצאה של הסרטונים, ואנחנו הולכים לעבור את זה שלב שלב, זה בתוך 2 דקות בלבד, תהיו איתי. טוב, אז אנחנו נכנסים לצ'אט של ג'מיני, אוקיי? ובעצם מה שאנחנו עושים פה, הדבר הראשון, אנחנו מעלים תמונה שלנו, אוקיי? כדי שהממשק ידע לעבוד איתנו, אחרי זה אנחנו לוחצים על הפונקציה של יצירת תמונה. אבל זה לא מספיק, אוקיי? הרבה אנשים ייצרו את התמונה כאן, אנחנו צריכים להעביר את המודל למודל של פרו, כדי שהתמונות ייצאו ברמה מאוד גבוהה וישתמשו ביכולות של ג'מיני ננו בננו פרו. עכשיו אנחנו רושמים את הפרומפט שלנו, אוקיי, תיקח את הדמות שהעליתי לך כאן ותהפוך אותה לסופרמן עם החליפה של סופרמן. אני רוצה שהתמונה הזאת תראה את סופרמן עף מעל רחוב רוטשילד בתל אביב, ואנחנו שולחים את המג'נרטים, מה שנקרא, את התמונה, ותראו את התמונה שיצא לנו אחרי משהו כמו 20-30 שניות, תמונה של הדמות שזה אני, עם חליפה של סופרמן, אתם יכולים לראות את רחוב רוטשילד מתחת. לא דייקתי יותר מדי בפרטים, אתם יכולים לכתוב מה שבא לכם, והוא יהיה ברמה מאוד גבוהה. כמובן שעכשיו אתם מורידים את התמונה הזאת, אוקיי, לוחצים למעלה בכפתור הורדה מצד שמאל, תוך כמה שניות זה יוריד לכם את זה. אתם בעצם עכשיו, כדי להפוך את זה לסרטון, מה שאנחנו רוצים לעשות זה אנחנו רוצים לקחת את התמונה הזאת, אוקיי, להעלות אותה לצ'אט, ולהשתמש במודל יצירת הסרטון כמו שאתם רואים פה, ולכתוב את הפרומפט החדש שלנו. הפרומפט החדש ייקח את התמונה הזאת ויהפוך אותה לסרטון. אז אני רשמתי את הפרומפט הבא, אתם יכולים לרשום שוב מה שעולה על רוחכם, לדייק אותו כמה שאתם רוצים, וזה בעצם התוצר שיצא. כמו שאתם רואים, אני פה נוחת באמצע רוטשילד באיזה במה שכנראה לא קיימת, אולי זה הבימה. אתם יכולים לראות חיוך מאוד קרינג'י, וזה כאן אנחנו יכולים לראות שבאמת יש אופציות לא נגמרות למה שאפשר לעשות עם הממשק הזה. אני מאחל לכם המון בהצלחה, ואם אהבתם את התוכן, אתם יכולים להמשיך לעקוב אחריי, לעשות סאבסקריפשן, או להגיב פה בתגובות מה הדרך שלכם לייצר סרטונים יותר מדויקים דרך ה-AI. להתראות בסרטון הבא.